תוצאות. כלומר, גם על זמן המיטה, גם על המיטה, אדם צריך להתפלל שימות במיטה נוחה, לא במיטה חס ושלום. יש כל מיני מיטות משעות החמן האצלם. מה מצא לתוצאות? למה? הגמרא מסבירה. תניא נמי, אחי, 903 מיני מיטה נבראו בעולם, שנאמר למוות תוצאות. תוצאות בגימטריה, אחי, אבו. קשה שבכולן אזכרה, ניחה שבכולן נשיתה. אומרת הגמרא, יש 903 סוגי מיטות משונות. מה הפשט אבל? מה זאת אומרת מה הפשט? פשט של למוות תוצאות, מה זה למוות תוצאות? למוות תוצאות, שהפשט של הפסוק זה צריך להסתכל בשלטון. אני רוצה קשור לזוגיות. רגע, לא, עכשיו עברנו כבר את זה. הגמרא שואלת את ראש הקדוש חדש. אני אגב את זה פה על הנייר, אתה... על זאת התפלל, אני אגב לך לעד עם עצו. אך לשת את מים הרבה, ואליו לא יגיעו. כן, על מה אתה צורות עכשיו, איך זה הפסוק? זה משהו, רגע, אני אסתגל כאן, זה דווקא... דווקא זה סמוך, אני אסורים למיטות. מועמד לאל לנו איך עם הושעות, ולאלוהים אדוני למה בתוצאות. הכוונה, כאילו... צריך להסתכל במפרשים, לא יודע. על כל פנים, הגמרא הביאה סמך, שעניין מציאה נאמר אצל מיטה. ותוצאות, תוצאות בגימטריה זה 903. זאת אומרת, 903 סוגי מיטה, סוגי מיטות משונות יש בעולם. הקשה שבכולן אזכרה, כתוב בגמרא, במקום אחר, שהיא מתחילה בפה ומסתיימת בבני מעיים. אני לא יודע איך קוראים לה היום למחלה הזאת. משונות. משונות. יש עוד, אני אומר, זה 1,700 משונות. לא, מה זאת אומרת, משונות זה משונות, רגילה זה רגיל. אין עוד, משונה, הכוונה לא נורמלית. מה זה יחשב רגיל? אה? נשיקה, נשיקה, דום לב. אדרבה, אתה רואה מהגמרא שגם המיטות שנראים רגילות זה בכלל זה, כי הגמרא אומרת, המיטה הנוחה שבכולן זה נשיקה. זאת אומרת שאדם ככה, מת ככה לכלום. הולך לישון ולא ככה. הולך לישון ולא ככה, בדיוק, בלי שום צער בכלום. הרב שלמה מזוז, הגיע לבית כנסת, ישב במדרגה שלו, פתחו עדיין, עכשיו ככה. קדוש עליון. הוא לא ראה לו שום חולאים. כלום. כמו אבא של אורי. אבל אותו דבר של אבא של אורי. ישב על המדרגות, חיכה שהם תראו. נכון? אבא של אורי גם. אבא של אורי. גם הלך לשם. נשיקה. אז הגמרא אומרת, האדם החסיד מתפלל על זה. יש אנשים שמפחדים. לא, לא, מסכים אפילו להזכיר את היום הזה בכלל. לא מכאן ולא מכאן. יש כאלה אדרבה. מה יש לך לפחד? אדם יעשה מצוות, יעשה תורה מצוות. כל יום ינצל אותו לתורה ולמצוות. אין למה לפחד. זאת אומרת, כמובן, כל ימיו יעשה תשובה, עם התורה, יעשה מצוות. כן, אבל מצד שני כתוב, אשר אדם מפחד תמיד. ודאי, אין לכם למי, אז אתה צריך לפחד, אבל לא כשמצד... לא מהמוות. אדרב, בדיוק, לא מהמוות, אלא מהדין וחשבון שאחר כך. אומר, יש הראש הישיבה, אמר לנו, הרבי מאיר מזוז, אומר, יש הרבה אנשים שמפחדים, מזכירים את המילה מיטה, או עדיין בורחים לך מהדרשה, לא רוצה לדבר. צריך לפחד ממה שאחר כך, מהדין וחשבון. אבל המיטה, ממש לפחד, קיים את התורה ומצוות, עשית מה שאתה צריך. אם יעשה בן אדם התבודדות כל יום, יעשה דברי שבוע כל יום. זה כמה שיותר. וגם כך שהוא קרא רבי נחמן אומר שבן אדם כאן בבוקר, יחשוב על יום המיטה, אני לא צריך לפחד. אני אשכח מהמיטה, כבר יקבו לי על זה. אה? אתה אומר מה זה פחד, רבי יוחנן מזכאי, הפחד, מה אנחנו לא נפחד? רבי יוחנן, רבי יוחנן פחד מהדין, מהדין מחשבון שאחר כך. לא מעצם המיטה. לא מעצם המיטה. היום האנשים שמפחדים מזה, הוא פחד לעזוב את הבית אצל מישהו אחר ואת הרכב, זה מה זה הפחד. לא, אבל גם היום, רבי נחמן מביא סיפור שהיה חסיד של רבי מנחמן מטיבסק. כן. מטיבסק, שהוא נפטר, יש עולם הטוב, שמראים לבן אדם כאילו הוא חי. ולקחו אותו בעולם הזה, ולקחו אותו לראות אותו עד שהוא ביקש לנסוע לרב שלו. כשהוא ביקש לנסוע לרב שלו, אז בשמיים בדקו שהוא כל הזמן היה עושה, ואז אמרו לו שהוא ביקש, אז אמרו לו שיקחו אותו. ורק אז גילו שהוא נפטר. לקחו אותו לשם כמה ימים ככה. והיה אחד מהצדיקים שעכשיו, לא בתקופה האחרונה שנפטר, ובא לחבר שלו, הוא אמר לו, שהשיעור שהיה מוסר ברבים, הוא נענה שעד זה בעולם הטוב. על מה? על זה שהיה מוסר בשיעור ברבים, ברבים כאילו, הם העבירו אותו גם את זה. זה לא חשוב, תראה כמה זה. טוב. שיהיה עזוב. אז זה צריך לחזק את הבן אדם, אדרבה, יום המיטה לא צריך להפעיל את הבן בעצם המיטה, אלא אדרבה, לעורר אותו לעשות תורה ולצבות. זה מה שאדם צריך לקחת. ראשית חוכמה, הם קוראים לזה פעם, פעמיים. הוא כבר יודע על זה בעל פה. אז זה מה שהגמרא אומרת, החסיד יתפלל לעת מצו. גם על יום המיטה החסיד יתפלל שיהיה לו מיטה טובה, שלא יהיה לו מיטה חס ושלום. עכשיו הגמרא מתארת. ואת הגמרא אזכרה, המיטה הכי קשה שיש בעולם, דמיה כחזרה וגבבה דאמרה. דלאחורי נשרה. מה הפירוש? כחזרה כמו קוצים, סבך של קוצים,
שנאחז בצמר. שכאשר האדם... תפילת המיטה. תפילת הנשמה מהגוף, זה דומה... יש שערה מחלה? זה דומה לצמר שנאחז בקוצים. שכאשר האדם רוצה להפריד את הצמר מהקוצים, אי אפשר שלא יישאר צמר תפוס בקוצים. ככה כביכול שהנשמה יוצאת לאדם שהוא רשע מרושע, אז אי אפשר כביכול, כביכול, הצער, כאילו חלק מהנשמה נשאר תנוש בגוף. כאילו. למה? כי הוא כל כולו... כל כולו? מסור לעולם הזה בלבד. אבל אם אתה משלב גם מנגל וגם חומוס וגם תורה... גם תורה? אז זה כמו שאתה מוציא את השערה מהחלב. ויקדה אמרי? ויקדה אמרי כפיתורי בפי ושת. כלומר, יש עוד תיאור למיטה הזאת הקשה, הזכרה, כפיתורי בפי ושת. מה זה פיתורי בפי ושת? רש"י אומר שיש מקום באוקיינוס, יש מקום באוקיינוס. תראו מה זה, רש"י ידע את זה בלי שום דבר, על פי הגמרא, והיום גילו את זה בדורות האחרונים. יש מקום באוקיינוס שכל ספינה שעוברת שם הייתה נעלמת. אתה כבר מכיר את זה. לפני כמה זמן גילו את זה? לא הייתה הרבה זמן. בגמרא? בגמרא, לא, לא בגמרא, כן. אבל בדורות האחרונים גילו את זה. מה הם יודעים? המדענים יודעים משהו מהחיים שלהם? בסדר, הם גילו את זה בדורות האחרונים. הוא שאל אם זה מזרח לטריפולי. האמת היא, עכשיו טריפולי בדרך אליו. יש שם כמין כאילו מגנט בקרקעית הים, כל דבר מתכת או ברזל שעובר מאליו שואב אותו. לא ידעו מה זה, עד שגילו את הדבר הזה. רש"י כאן אומר את זה פשטות ככה. אני אקרא לכם את הלשון שלו. ים אוקיינוס, יש בו מקומות שאינו מקבל ברזל. פשטות. ומחברים לוחי הספינה על ידי חבלים. לא במסמרים ולא בכל מיני ברזלים. אי אפשר לשאוב אותו. או רק על ידי חבלים ועקלים שתוחבים בנקבה ותוקעים אותו בדוחק. לפי שהם גסים כמידת הנקב. כלומר, מה עושים היום? באוניות? לא יודע, אולי אומרים שם. אלומיניום. לא נשאר על המגנט. לא? נכון, אלומיניום לא נשאר על המגנט. לא, לא נשאר על המגנט. אלומיניום. רק ברזל ועוד. כך בבית מגנט. אני לא מבין סתם. לך לאלומיניום של הסיר. בכספת? בכספת עוד לא קיבלתי את הכסף. הכספת שלך סגורה מזמן. על כל פנים, אז באותו מקום, איזה ספינות היו עוברים שם? מה היו עושים פעם? היו את הלוחות של הספינה, היו מחברים אחד לשני על ידי חבלים. עכשיו החבל צריך לעבור בתוך חור. עכשיו החור הזה צריך להיות קטן ודחוק מאוד, כיוון שאם יהיה קצת איזה אוויר, ייכנס מים, חבל. אז מה עושים? עושים אותו מאוד דחוק. עכשיו החבל הזה, כשאתה מושך אותו שם, אתה מושך אותו בכוח אדיר מאוד, כדי שייכנס ויצא החבל, כי הוא אמור להיות ממש כמו החור של הנקב. על כל פנים, אז ככה התיאור הזה, כמו שאדם מושך חבל בחור הזה, ככה אותו דבר, אדם שמת, לא עלה לכם במיטת הסקירה, הנשמה שנמשכת מהגוף נמשכת באותו קושי, שזה ממש קושי עצום. המיטה שהיה... צער מיטה, זאת אומרת, זה בא להגיד שיש בזה צער מיטה מאוד גדול. המיטה שהיה לאלף אבו, לשנרה, המרגלים, שהיה לצלם ולשות את חגל דבור. כן. זה חד פעמי? מה זה חד? לא יודע, יכול להיות. לא, סוג המיטה זה נכלל ב-903. בטח, בטח, כל זה, הכל נכלל. לא, אבל זה היה, הם נענשו, זה העונש שהם קיבלו. נכון. מה זה חד פעמי? אני לא אוהב את השאלה. מה זה חד פעמי? כאילו זה רק אצלם זה קרה. יכול להיות. כבלה. אבל זה עדיין מוזר כזאת, בקטלוג יש עדיין קטלוג אחד כזה. ברשימה השחורה. נשיקה, אומרת הגמרא, מה זה מיטת נשיקה? דמיה כמשחל וניטה מחלבה. כמו האדם שלוקח, יש לו איזה שעורה, נכנס לו איזה שערה בתוך הכוס חלב, הוא אפילו לא צריך להביא איזה כף, רק שם את האצבע, היא נשאבת לבד. ככה זה מיטת נשיקה לצדיקים, בלי שום איסורים, בלי כלום. הולך לשאול, רבי יוחנן אמר, לעת מצו זו קבורה. אמר רבי חנינא, מאי קרא, השמחים אלי גיל ישישו, כי ימצאו קבר. אומרת הגמרא החסידים, האדם החסיד מתפלל גם כן על זמן הקבורה שלו, שבזמן הקבורה שלו הכל יהיה בסדר. שלא יהיה מריבות, שלא יהיה מחלוקות, שלא ידברו אחרי המיטה של כל מיני דברים לא טובים. זה מה שנקרא שכל צדיק צדיק נכבה משפתו? לא, לא, זה משהו אחר, זה בעולם האמת, זה בעולם הבא, משהו אחר. אמר רבא ברב שילה, היינו דאמרי אינשי. זה גם פתגם אומרת הגמרא שאומרים האנשים. מה אומרים האנשים? נבעי אינש רחמי אפילו עד זיבולה בתרייתא שלמה. אומרת הגמרא, זה מה שאומרים האנשים, כנראה זה היה פתגם, הפתגמים שהיו הולכים פעם. שאדם צריך לבקש רחמים, אז זיבולה בתרייתא. מה זה זיבולה בתרייתא? זיבולה בתרייתא זה הכוונה, אחרי שאדם קוברים אותו, אז מכסים אותו בעפר עם הכף של החול.
אז אפילו עד הקף האחרונה צריך לבקש. כוונה שהחול לא יהיה הרבה תולעים. לא, לא, לא. נקים מתולעים. לא, לא, לא. כוונה שעד הנתינה של הקף האחרונה על גבי הארון, יהיה שלום ולא ידברו עליו אף אחד. שחול יהיה נקים מתולעים. אני חושב שזה תבנין. אוקיי. יש לך, יש בו תולעים. אולי, לאחר מידה לא אכפת לו, לאחר מידה לא אכפת לו. כוונה עד הסוף, זה הכוונה. אבל לאחר הגבורה לא אכפת לו? לא, בוודאי שאכפת לו, הכוונה... לא, הכוונה... עד הסוף. זה, הוא מפנה על מה שהוא יכול, מה אחי? עד הסוף. לא, הוא צודק, הוא צודק. יהיה רצון שלא, שיהיה לו שלום, יהיה לו עד הכפה האחרונה ששמים עליו. כן. השאלה, בואו צריך גם אחרי זה. לא, בוודאי שצריך גם אחרי זה. הכוונה, כאילו, במשך חייו, הוא מתחיל להתפלל במשך חייו, כלומר, הוא מבקש שיהיה בינו לבין אחרים שלום, עד אפילו עד הרגע האחרון, זה הכוונה. מור זוטרה אמר לעת מצוא זו בית הכיסא. אמר במערב עד למור זוטרה עדיף על מכול הוא, אומרת הגמרא, מה זה לעת מצוא? אז זאת התפלג לו חסיד לך לעת מצוא, שיהיה מצוי בידו הדבר הזה, זה בית הכיסא. בזמנה לא היה בתי כיסאות מסודרים. אדם שיהיה לו בית כיסא צריך לצאת, זהו, צריך לצאת קילומטרים. אחר כול הלכת נתפנות, דבר כזה פשוט, הם צריכים לצאת לשדות וכדומה. כבר על איזה רב שהיה 24 למה שלא יהיה פשוט? יש כאלה, יש כאלה שיש להם בעיה. אני... לא, לא, לא. תביא, יהיה פה. אני לא יודע. אני לא יודע. זה משהו בנפה משל הבד, אני לא יודע, אולי בכתובות, אולי דברים אותו. על כל הפנים, הראשי מסביר, כי אני אומר בבבל, מה הבעיה? למה לא עשו בית הכיסא קרוב? חוץ מהריח ועניין של ריח, אבל יש מקומות פנויים שאפשר לעשות שם בית כיסא ציבורי או משהו כזה. הראשי מסביר, הוא אומר שהשדה של בבל, הקרקע של בבל הייתה מצולה, מה הכוונה? המים הייתה בעמק בבל. אז כל המים יורדים לשם, אז הקרקע שם היא לא נוחה לחפירה. אי אפשר לחפור שם, כל מה שאתה חופר, או אתה חוזר, זה מתפרק מהר. אז אי אפשר לעשות שם בית כיסא מסודר. אז מה, הולכים יותר, יוצאים מחוץ לעיר, בשדות, שם מקום שלא הגיעו שם קשיים כמו שצריך, ואז הקרקע היבשה, אתה יכול לחפור, לעשות מה שאתה צריך. אבל, אז לכן זה היה להם מאוד קשה הדבר הזה, ללכת לבית הכיסא. עד שהוא הולך לחוזר אותם לאכול עוד פעם. כן, נכון. אם ייקח איתו אוכל הדרך. על כל פנים, אז זה נקרא לעת מצוא בבית הכיסא. אז שאלו כאן שאלה, אמרו, אם ככה, למה רק חסיד מתפלל על זה? למה חסיד מתפלל על זה? למה גם אדם פשוט? הרי זה בעיה של כולם. יש פירוש אומרים, כיוון שהאדם הפשוט, בסדר, הוא באמצע היום, באמצע עבודה, צריך להתפלל, אז הוא הולך, הולך קילומטר. אבל חסיד שיושב ולומד תורה, זה מפריע לו בעצם, באמצע הלימוד, לעזוב את הסוגיה, ללכת להתפנות. אז הוא מתפלל, הקדוש ברוך הוא, שיהיה בית הכיסא קרוב. הוא צריך לבית הכיסא מיד כאן. אני לא, אני שלמדתי את זה, התעוררתי בקושייה הזאת. אמרתי, נכון, למה כתוב חסיד? למה חסיד? בדיוק הייתי צריך להתפנות, אמרתי, מה זה? הליטאי לא יכול להתפלל. באותו רגע הייתי צריך להתפנות. אמרתי, בוא תרגע מסתכלתי בחידוש הזה, אבל יש לך. כן, אבל זה בדרך כלל מקפיד על עצמו שיהיה לקילה. נכון, כתבתי דיינים, גם לא כתבתי דיינים. גם אדם פשוט, הרי צריך את זה. נכון, נכון. יש גבול בין המותם והסור. נכון, נכון. אבל החסיד לא, מקפיד על עצמו, להיות נקי, צריך להיות צמוד, יעני. נכון. טוב, הלאה, אמרתי כבר, אמר לרפא, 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 אנחנו נדפק את עמוד א'. אמר לרפא, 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 למלן מור מהנמילה, החסידים לא מתפללים שיש טיבלח שם. מה? החסידים שואלים שיש טיבלח. שיש טיבלח, שיש טיבלח יהיה עוד מעט. כן, אמר ל... בואו נמשיך. אמר לרבה לרפרם בר פפא, למלן מור מהנה מילה מעליתה דאמר בשמי דרב חסדה במילה דבק נשתה. אמר רבה לרפרם בר פפא, תגיד לנו כל מיני דברי הלכה, דברים חשובים, דברי אגדה, שאמר אביך בשמי דרב חסדה בענייני בית הכנסת. אמר לי, אחי אמר רב חסדה, מהי דכתיב אוהב ה' שערי ציון מכל משכנות יעקב? אוהב השם שערים המצוינים בהלכה יותר מבתי כנסיות או מבתי מדרשות. כן, הקדוש ברוך הוא יש לו אהבה מיוחדת לשערים המצוינים בהלכה. מה הכוונה? בתי מדרש אין שערים. יש בתי מדרשות. יש בתי מדרשות שלא לומדים שם הלכה, יש היום הרבה כוללים שלא לומדים הלכה, לומדים גמרא. רק גמרא. או לומדים משניות, לומדים זוהר, יש כאלה לומדים זוהר, הם מקובלים כבר בעולם האצילות, לומדים זוהר, ההלכה זה כבר, אצלם זה, יודעים את הכל.
אז לא נקרא הלכה למעשה, הקדוש ברוך הוא אוהב הלכה למעשה. למה? האדם כדי לקיים תורה ומצוות, לא להיכשל בעבירות ולעשות מצוות, צריך ללמוד הלכה. בית שם היה נאור, גם פעמות של הלכה זה היה... נכון, זה היה דבר גדול מאוד. אבא אחות הלכה זה כמובן על גמרא. לא, אבל לא רק את הגמרא, גם מה ההלכות שמסביב המקור. למה היה מושאל, אבל זה התחיל מהלכה. למה עובר? למה היה מושאל? שאל לו, מה זה הבאות הלכה? ישר גמרא. גם מהגמרא מושאים את ההלכות, לא? לא, לא, הם יודעים בשיטה כזו שאומרים גם את ההלכות. היום אי אפשר להוציא הלכות מגמרא. כן, אבל שאתה אומרים, אני הולך ל-400 הלכות, מה זה עובר לך? לא, אנחנו לא רואים, אנחנו... זה אבא של המסעים עם טיבור. בג'רבה, הוא אומר שבג'רבה, אמרו של ההלכה, הכוונה ללימוד גמרא. אמרתי לו, זה התחיל מההלכה, היה בית יוסף, אבל אחר כך זה היה קראו לכל לימוד של הארץ, פלג רואה זה עוד ההלכה, כאילו זה הלשון שקיבל. למה היום מתמנים שלא לומדים ההלכה, ואני יותר גמרא? זה בעיה, כי האנשים יותר נמשכים מזה כנראה. אבל כל הישיבות היום, הישיבות. כל הישיבות. אני רואה אנשים, באמת, אנשים שלומדים, לומדים כל היום. אני יודע לך יותר מהם. נכון, נכון. זה מה שהיה רב של בקריאת ספר, הרב פנחסי. אתה יודע, אתה יודע. טוב, היינו עוד מיוצר, כל יום שלישי היה משהו איתו. שאתה מדבר עם בן אדם. הוא היה מאוד... שאתה מדבר עם בן אדם. אתה יודע מה שאתה אוהב עליך? רגע, אתה יודע מה שאתה אוהב עליך? אני לא יודע. עכשיו לא יודע. מקרה פסח, אתה צריך לדעת, ללמוד הרבה דברים. אצל האשכנזים, אצל האשכנזים. רפי, יש רב שהוא ראש ישיבה ויש פוסק. ראש ישיבה לא מעניין אותו כביכול פסיקת הלכה, הוא לא מתעסק בזה. הוא מתעסק בפלפולים, למסור להם כל מיני חברות זה נקרא, כל מיני שיעורים ככה פיקנטיים וכדומה. אבל פסיקת הלכה, זה לא קשור אליו. יש תמות. כל היום אין שום שעה של סדר הלכה. מה? יש חצי שעה אחרי התפילה, חצי שעה שלומדים קצת משנה ברורה. יש כאלה שעושים את זה, גם את זה יש כאלה שלא עושים. חצי שעה ביום, זה לא מספיק. זה לא מספיק. לכן יש הרבה חוסר בזה, הרב עובדיה הוא זה שהדיר את זה, הוא אמר שהוא סיפר, הוא היה מספר אפילו על החזון איש, החזון איש בזמנו היה אשכנזי, אף על פי כן היה לומד בישיבה שלו, היה לומד בית יוסף. שולחן ערוך, היו צוחקים, הוא אמר, מה אתה בטלן לומד בית יוסף? תלמד גמורה, תלמד רשב"א, תלמד זה, פה, שם. הוא אמר, בסופו של דבר, הם באים להתדפק על דתי, לבקש ברכות, לשאול שאלות בהלכה וכדומה. ככה הרב ווזנר שהיה קרוב לחזון איש סיפר בשמו. הרב ווזנר, אז הוא סיפר את זה, הוא כתב את זה בספר שלו, כדי שילמדו עליו, הוא היה פוסק גדול, חבר טוב של הרב עובדיה, הוא פוסק מאוד גדול. אז יש להם שני דברים, יש ראש ישיבה ויש פוסק, אבל אצל הספרדים, עכשיו למדו מאשכנזים, הישיבות היחידות שנשארו זה כיסא החמים, שהיא ממש ממשיכה בזמורת התעצומות, שיש לימוד הלכה ממש כמו שצריך, בתוך הסדרים של הישיבה, בית יוסף, שולחן ערוך, לומדים אותך לחדש, לומדים אותך ללמוד כמו שצריך, יש לימוד שנשארו קצת, לפורת יוסף קצת יש לימוד הלכה, לא כמו בכיסא החמים, אצל הרב ורדה יש גם לימוד חזק של לימוד הלכה. אבל שאר הישיבות, הרבה מאוד ישיבות כבר למדו מאשכנזים ובקושי לומדים הלכה. כן, יש את הקיצור של הקטון שכיסא החמים רוצה. כן. כתוב שם בהקדמה, שהוא היה לסבות בשביל שהוא לומדים הלכה, הוא לא יודע הלכות. כן, נכון, יש הרבה כאלה, צערי. כל פעמים, אז לכן הקדוש ברוך הוא אוהב שהם מצוינים בהלכה. גם אחר כך בכולל, וזה גם... יש, בכולל יש כאלה שעוזבים את הפלפולים ומתחילים ללמוד הלכה. ויש כאלה שממשיכים, ממשיכים ללמוד את הגמרא. אבל מה רש"י אומר על זה, שהרי מצוינים בהלכה? מה רש"י? רש"י אומר, מצוינים ציון באספת ציבור, מצוינים הכוונה המיוחדים. לא, מצוינים בהלכה. נו, יש שם קיבוץ. ציונים בהלכה, מה הוא אומר? אין לזה, למה? רש"י קובע, מצוינים, ציון ואספת ציבור. רש"י, עומדים הלכה בצוותא וחבורה, יורה. כן, אני בשמחה הייתי במקום זה שיעור הלכה, פשוט זה הרבה יותר זמן להכין. אין לי את הזמן לזה, גם להכין בשבת וגם זה. לא, גמור, אני מדהים גמור. לא, גם הציבור יותר רואים גמור. לא, לא נכון, לא נכון. קשה. אה? טוב, רגע, בסדר, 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 ללמוד את זה. שלמוד את הגמרא אחר כך. שלום, אתה פשוט עורך פה. הלאה, הלאה, בוא נמשיך. תסתכל, לא? בוא נמשיך. ואין עוד אמר רבי חייא בר אבי משמי דעו עולם, יום שחרב בית המקדש, אין לו לקדוש ברוך הוא בעולמו, אלא 400 של הלכה בלבד. המרש"א כותב, בזמן שהיה בית המקדש קיים, הייתה את הסנהדרין, לשכת הגזית, כל שאלה בהלכה שהיו באים, היו באים לשם. אז מקום השכינה, הקבוע היה נמצא שם. שם עיקר פסיקת הלכה לכל עם ישראל. אבל משחרב בית המקדש, אז איפה השכינה נמצאת? ב-400 של הלכה, איפה שיש לימוד הלכה, כלומר, אז יש את השכינה במלוא עוזה. כלומר, ודאי שהשכינה נמצאת בכל המקומות.
הקמה זה הולך לפי דרגות, כמו למשל, יש מנורה גדולה ומנורה קטנה. שניהם זה מנורה, שניהם מאירים, ויש מאיר קצת, יש מאיר הרבה. אותו דבר, יש עשרה לומדים, אחד לומד, יש שכינה כנגדו. ושיש לימוד הלכה, יש שכינה בחוזק גדול מאוד. מה אמרת לנו החזון איש מקודם, שהיו באים לקבל ברכות? כן, אחר כך היו באים לקבל ברכות, ללמוד שלוש שעות בהלכה. רבי נחמן אומר שבן אדם רוצה לקבל ברכה, שילך אצל פוסק. כי מה שהוא פוסק למטה, פוסקים למעלה. ככה. יפה, יפה. וזה אומר לו להצמד לשולחן ערוך. יפה מאוד, יפה מאוד. ואמר רבי... עדיין מתלמד. פשיחי. ואמר רבי, מרש אבא גריס נבגו ביתה, ואמר רבי, אני נמצא שתי שורות מתחילת השורות הרחבות למטה. בדף ח' עמוד א'. ואמר רבי, מרש אבא גריס נבגו ביתה, ומסלינה בבק נשתה. כיוון תשמענה ליד אמר רבי חייא בר עמי משמי דעולם, יום שחרב את המקדש, אין עוד הקדוש ברוך הוא בעולמו, אלא ארבע אמות של הלכה בלבד, לאהבה מסלינה, אלא היכא דגריסנא. אומרת הגמרא, אומר רבי, ספר על עצמו, בתחילה הייתי לומד בבית, כן היה לו איזה מקום חדר לימוד בבית שקט, ואחר כך הולך להתפלל בבית הכנסת. אבל אחרי שאני שמעתי מה שאמרנו כאן, שמיום שחרב את המקדש אין עוד הקדוש ברוך הוא, בעולמו, אלא ארבע אמות של הלכה, אני מתפלל איפה שאני לומד. איפה שאני לומד. בית המדרש, אה? מה זה שייך? כיוון ששם יש את השכינה, הרי למה לכם בית המדרש נמצא את השכינה, בית מקדש מעט. אבל הוא אומר, אם הקדוש ברוך הוא נמצא במקום של הלכה, זאת אומרת שזה מעלה הרבה יותר גדולה, אז לכן נתפלל שם. וגם הקדושה של בית המדרש יותר משהו בית כסף. נכון, אבל כאן זה בית המדרש של יחיד, בית שלו. בבית שלו יש אומרים, יש פוסקים שאומרים שהבעיה היה מתפלל ביחיד בגלל זה. הוא העדיף את המקום הלימוד שלו, ששם יש לימוד הלכה כמו שצריך, עם החברותא שלו יכול להיות פעם עומד עם מישהו, ושם היה מתפלל. יש כאלה אומרים אפילו ביחיד, ההלכה נפסק שלא התפלל ביחיד. כלומר, יש מעלה להתפלל לבית מדרש או בכולל, מקום שיש שם לימוד תורה. אבל האדם, אם הוא לומד לבד בבית, יש לו איזה מקום, בבין הזמן לדוגמה, בחופש, הוא לומד, יש לו לומד בבית, יש לו איזה חדר לימוד, שם הוא יושב גם במשך השנה, לומד שם לימוד. לא יתפלל להגיד אני, זה הבית מדרש שלי, אז היינו יתפלל בחידות. לא, לא יוותר התפילה בציבור. יתפלל בציבור, אבל במקום שיש שם גם לימוד תורה של הלכה. לא, הכולל וכדומה. כן. רוצה שזה יהיה באותו זמן? מה? רוצה שיהיה באותו זמן או שבאותו מקום היה לימוד הלכה? לא, באותו מקום, המקום הזה מיוחד ללימוד הלכה, לדוגמה כאן, המקום הזה מיוחד לשיעורי תורה של הלכה, בדרך כלל, הרבה, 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 נכון? הנה, גם בית מדרש, גם זה מעלה גדולה מאוד. אבל בית כנסת זה לא, בית כנסת זה מקום להתפלל. לא, גם, זה לא למשל. אתה יכול גם לא להתפלל במקום כזה. מרפא חיים? זה יותר גמור. מרפא חיים, אבל המקום של התפילה, שם בדרך כלל... לא, לומדים, לומדים, לא שם. זה מיוחד, כמה לא, אבל דקה. בסדר, אוקיי. זה בית מדרש, מקום של הלכה. מקום של הלכה גם שם. אבל יודעים מה לך, כבודו ב... בעזרה, בעזרה שם. לא, לא, בין מיכל הערבית דובר. בסדר, מיכל הערבית, אבל זה משנה. זה מצומצם. גם בבית יש לך. לא דקה, מה זה משנה? מיכל הלכה, אבל זה נקרא מקום מיוחד להלכה. זה גם בית מדרש, וגם בית כנסת. לא, לא. זה לא הופך את זה לבית מדרש. בכל בית הכנסת. בכל יש גם בית מדרש. בא פה שתי אנשים דיברו על אחת דקה, אותו דבר. לא, זה אטראי, יש שם קמח, מה אתה משווה? גם הקמח, זה דקה, מה? באמצע הביס, אם לפחות היית אומר, אבל שוחות לך, באמצע הביס להגיד ככה. רבי עמי ורבי עשי אף על גב דאב הולאות לסר בקנישתה בטבריה, לא מסוי אלא בני עמודה איכה דהבו גרסם. מספר את הגמרא, רבי עמי ורבי עשי היו מגדולי המוראים, אף על פי שהם 13 היו גרים בטבריה, הם 13 בתי כנסת, לא היו מתפללים אלא בין העמודים. היה להם בבית עמודים שמחזיקים את התקרה, שם היו לומדים, שם היו מתפללים. כמו שאמרנו, למה? בגלל שהקדוש ברוך הוא אוהב, שערים המצוינים בהלכה, מקום שמיוחד ללימוד הלכה, שם הקדוש ברוך הוא נמצא, ולכן הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום, אלא הוא משרה את השכינה שלו, את הקדושה באותו מקום, בהרבה יותר מאשר במקומות אחרים. ואמר רבי חייא בר עמי משמי דעולא, גדול הנהנה מיגיע כפו יותר מירא שמיים. ואילו גבי ירא שמיים כתיב, אשרי איש ירא את אדוני. ואילו גבי נהנה מיגיעו כתיב, יגיע כפיך כי תאכל. אשריך וטוב לך, אשריך בעולם הזה, וטוב לך לעולם הבא. ולגבי ירא שמיים, וטוב לך לכתיב ב... אומרת הגמרא, אדם, יש שתי אנשים, יש אדם שנהנה מיגיע כפו, מה הכוונה? יש לו קביעות עתים לתורה כמובן, לא מדובר באדם שהוא לא קובע עתים לתורה. יש לו שיעורי תורה, יש לו תביעות, ומצד שני הוא גם עובד, נהנה מגיע כפו. בעלי בתים. בעלי בתים, כן, בדיוק. ויש אדם שהוא ירא שמיים, מה זה ירא שמיים? הוא מפחד, לא רוצה לבספה שום דבר, זמן על עבודה, שום דבר, הכל קודש קדשים, בשביל לימוד תורה, תפילה, התפלל. פרנסה מיני,
מבקשים מהציבור, מבקשים פה, אומרת הגמרא, אדם שהוא נהנה מיגיע כפו, גם עובד וגם קובע עיתים לתורה, יש בו מעלה גדולה מאוד יותר מאדם ירא שמיים. למה? הגמרא מדייקת הפסוק. אצל אדם שהוא ירא שמיים כתוב, אשרי איש ירא את השם. מי שירא את השם, אשריו, אשרי חלקו. אבל אצל מי שיגיע כפיו יאכל, כתוב, איך כתוב שם? אשרי ההיא... יגיע כפיך כי תאכל, אשריך וטוב לך. אשריך בעולם הזה וטוב לך בעולם הבא. כלומר, יש לך שתי מעלות, גם אשריך בעולם הזה, שאתה נהנה מיגיע כפיך וגם אתה ירא שמיים שאתה קובע עיתים לתורה, וגם בעולם הבא. מה ההבדל? מה יש בזה? מפרשים מסביר, אומרים דבר מאוד יפה. אתה רואה הכל על שפע, רק תוכל. אדם שהוא... אדם כזה שהוא לא הולך לעבוד, רק רוצה לשבת וללמוד. עכשיו, פרנסה מן, הוא צריך לפרנס את הבית שלו, את המשפחה שלו, מה עושים? אז הוא יכול לבקש צדקה מהציבור, או שעושים עונש מהשמיים, אז מנקים לו מהספריות למעלה, מורידים לו, אדוני, אתה רוצה לאכול חינם? אין כזה דבר. תביא איזה משהו, אין כזה דבר סתם ככה. רגע, לאט לאט. אם האדם רוצה לעשות איזה נס או משהו כזה, מעל הטבע. אבל אם זה, עוד נגיע להחזקה. כל פנים, כמו שהיה אצל רבי חנינא בן דוסא, שאשתו אמרה, מה נעשה? איפה יהיה לנו אוכל? אמרה, טוב, אני אבקש, הוריד עלי, יסתה פיסת יד מן השמיים, נתנה לו רגל של זהב, קיבל רגל של זהב. בא, הביא את זה לאשתו, אמרה לו, מה זה? זה רגל של זהב? אמרה לו, מה זה? השולחן שלנו עכשיו יהיה חסר לו רגל אחת. מה אתה חושב שנותנים לך כאן מתנות בחינם, עושים לך ניסים בחינם? אם הביא לך רגל שלמה של זהב, אז יוריד לך מעולם הבא, מנקה לו מזכויותיו. אז זה הכוונה, אדם שהוא ירא שמיים ועושים לו כל מיני ניסים כדי להביא לו אוכל למשפחה שלו, מנקים לו, אז לא טוב, טוב לו בעולם הזה, אבל בעולם הבא מורידים לו, חבל. ואילו אדם שנהנה מיגיע כפו, לא עושים לו כל מיני ניסים, הולך בדרך הטבע כמנהגו של העולם, אז מצד שני, גם אחד יש לו כאן בעולם הזה אוכל, משהו צריך פרנסה, וגם בעולם הבא, לא ניקו לו מהזכויות, יש לו את הזכות הזאת. היום, רבי חנינא בן דוסא כתוב לנו שכל העולם ניזון, רבי חנינא ניזון בקו חבור ובין, וכל העולם ניזון בשביל חנינא בן דוסא. הוא החזיר את הנמאס את הרגל. בסוף הוא החזיר את הרגל. כן, אין לך רגל, בסדר, אבל רואים את העניין הזה, שאלה למה הוא לא רצה את זה? כי הם מורידים לו מעולם הבא, לכן הוא לא רצה את זה. שאלתי לו, עונה על השאלה, הוא אומר כאילו שהאשתו שלו אמרה לו, אנחנו עושים מצוות, אנחנו רוצים, אבל במידי את החסד, זקה אנחנו לא עושים. אז בקשנו בורם שתתן לה כסף, שתוכל לתת לזה זקה. ככה, ככה, מפרשים. לא, יש עוד פירוש, זה לא עוד פירוש, זה משהו, זה לא כאילו, זה פירוש, זה יותר דרש כזה. אז אמרו לה בשם, לא, מספיק לכם בעולם מה שאתם עושים, אתם לא צריכים את המעשה החסד. אז זה עונה לא על התשובה. אבל הוא אומר דבר יפה, הוא אומר, קו, גימטרי האמונה. קו, גימטרי האמונה. כל פנים, בזמננו יש כאלה אנשים שמפחדים מהדבר הזה, בגלל הדבר הזה לא רוצים לשבת רק ללמוד תורה, למה הם מפחדים, אומרים מה, איפה העבודה, איפה זה פרנסה, איפה זה זה, אז אנחנו רוצים שהילד ילמד רפואה, ילמד דוקטור, ילמד זה, ילמד פה, ילמד שם, אבל זה לא נכון, למה? כיוון שמרן הבית יוסף כותב שהיום בזמננו, אם אדם, יש לאדם מישהו שמחזיק בידו, שהוא יושב ולומד, והוא נותן לו כנגד זה חלק בשכר שלו של לימוד תורה, כמו ישכר וזבולון, אז שם השכר הכל עד רבו, יוכל לשבת וללמוד, בשב ושקט. אמרו הרמב״ם, הרמב״ם כותב בתוקף על מי שלוקח כסף עבור הלימוד תורה שהוא לומד. יושבים בכל הלימוד ולומדים ומקבלים על זה כסף, אמרו, מה זה הדבר הזה? מה, התורה עושה קרדום לחקור בה? איך זה דבר כזה? הרמב״ם, אתה היית עשיר במצרים, היית רופא, מקבל הכל מהמלך, לא עושה לך שום דבר. אנשים עכשיו, אם ילכו לעבוד, לא ילמדו, אז מה עדיף שלא ילמדו? עדיף שילמדו ויקבלו קצת, ואז פה ישכר וזבולון. אז ככה עושים עד היום בכל הדין. כל אחד מקבל בושי. אה? כי הם מקבלים בושי. נכון, זה גם בעיה. אם הם מקבלים סכום גבוה, אז אולי באמת יש בעיה מזה, אבל אם מקבלים גורשים. גם זה אחר. אם מקבלים סכום גבוה, לכן מצווה גדולה להחזיק בידה. המון השיבה אומר דבר כזה, הוא אומר, באמת יש צדק בדבר הזה, שיש הרבה כאלה שיושבים, רק יושבים ולומדים, מהבוקר עד הערב לומדים, לא פרנסה, לא שום דבר. מה אתם מקבלים? אתם מקבלים הכל איזה 2,000 שקל גג, האישה מביאה עוד 2,000, איך תפרנס משפחה עם 10 ילדים, עם משכנתה וכל הדברים האלה מסביב? איך? אתה צריך שיהיה לך עוד משהו ביד. אתה יכול להיות שיהיה לך משהו תורני, אתה יכול להיות סופר סתם, אתה יכול להיות קורא בתורה, חזן, יש כאלה חזנים, הולכים לחוץ לארץ בימים נוראים, חוזרים ועושים משכורת לחצי שנה. למה? יש להם קול יפה, למדו את החזנות, את המכאי, כמו שצריך, הולכים, לוקחים אותם בכל מיני קהילות בארצות הברית, בכל מיני ספרדים שיש להם תקציב, נותנים לשכר להם, החצית שלהם, משכורת יפה מאוד. אז זה נקרא דבר תורני, אתה לא חייב להיות איזה דוקטור, איזה משהו מסוים, מסולל כבישים וכדומה. אתה יכול לשבת וללמוד, וגם לעשות מקצוע תורני.
אבל ודאי שזה עדיף מאשר דברים שחולים. אבל מצווה גדולה מאוד לחזק באדם, אדרבה, המצווה הכי גדולה זה להחזיק לומדי תורה. כל החודש הוא 100%. חיים הקדוש כותב שאדם שהוא נותן כסף ללומדי תורה, השכר, 100% של השכר של הלימוד תורה, מקבל גם כן אותו אדם שהחזיק בידו. שואלים, אז מה, אז אתה תגיד חכם מה, יפסיד את הכל? מאה, לא, מאה. הקדוש ברוך הוא נותן לזה ולזה. כמו נר, נר אחד נר למאה. אדם לוקח מהם, מדליק עוד מאה נרות, לא נחסר משלבת כלום. אותו דבר גם כן בשכר של לימוד תורה. אז דרך אגב, גם כן, נזכיר, אדם שעוד שבוע יש ילודה של רבי חוויתא, כאן של חוכמת רחמים, יש כאן מוכרים כרטיסי הגרלה. לכל מיני מטרות וכדומה, בנוסף לזכות הזאת של החזקת לומדי תורה, יכול לזכות גם כאן ברכב, להחליף את הרכב הישן שיש לו וכדומה, אז גם כן, זה מצמעלה גדולה, מי שירצה לקנות כרטיס, אחרי השיעור יכול לקנות אצלי. אם הוא זוכה ברכב, הוא יכול להביא עוד דמסה עוד זקה. כן, לעשות גם טרמפי לאברכים, גם לזה. טוב, כן, אנחנו נמשיך בגמרא, אומרת הגמרא, ואמר רבי חייא בר אריה משמי דעולה, לעולם ידעו אדם במקום רבו, שכל זמן ששמעי בן גרא קיים, לא נשא שלמה את בת פרעה. ונתניה אל ידעו לך, שידע כעיף לי, עד אלה כעיף לי. אומרת הגמרא, תמיד טוב שאדם יגור במקום רבו, לא ירחק לכת במקום רבו. למה? כיוון שכאשר הוא יצא במקום רבו, אימת רבו עליו. כל מה שהוא אומר הוא עושה, גם הוא לא יעשה כל מיני דברים לא טובים. הנה הגמרא הביאה ראיה משלמה המלך. שלמה המלך, כל זמן ששמעי בן גרא, שהיה רבו של שלמה, ככה מבואה כאן בגמרא, כנראה למד ממנו תורה. איך הוא הרג אותו? כנראה זה בגלל מצוות אביו, מורה במלכות. שאלת איך? באיזה צורה? לא, איך? לא, הרי הרבה שלו. עדיין, אם הוא גם מורה במלכות, הוא יכול להרוג את הרב שלו. בטח מה אבא שלו הרוג. אבא שלו לא אמר לו בטח. אולי הוא לא היה. מה? הוא עשה קומבין, לא נכון? לא, אוקיי. שמי בן גרא התחת. הרי העניין הוא, לפי המדרש, שהוא לא הרג את שמי בן גרא, כששלמה כבר קיבל את ההתמחות, לא קיבל ראשון, עד שהתחתן ונולדו לו ילדים, כדי להבטיח כי בנבואה ראו שממנו יצא מרדכי. כן? זה אחד מהדברים שמסבירים שם את הנקודה הזו, שהיא... איך הוא הרג אותו? אם היה רב, איך הוא הרג אותו? אבל רבי, רגע, אם שימי לא יוצא מירושלים, נכון? לא. הוא לא יורג אותו. לא. יופי, אז עובר הציבוי של אבא שלו? לא היה. היה עובר הציבוי של אבא שלו? לא. מה, למה לא? לא היה. מה זה לא היה? הוא עשה כחוכמתו. יופי. עשה כחוכמתו. יופי. התמזל מזלו של שמי, שלא יצא. מה אתה רוצה? שאם בסוף יצא. כן. הוא שואל אם שמעין לא היה יוצא, שלמה היה עובר על דברי אביב, לא, מה אמר לו? ועשית את חוכמתך, תעשה לו סיבה, עכשיו הוא מהאדם נמצא בירושלים, הכל יש, הכל, וילה, הכל יש, שמשבתים, אתה אומר לו, אל תצא, דווקא אני יוצא, זהו. אז אומרת הגמרא, האדם צריך לגור במקום רבו. כל זמן ששמעי בן גרא ואשר רבו של שלמה היה גר, היה חי, אז שלמה המלך לא נשא את בת פרעה. ברגע שהרב שלו הלך, הוא היה כבר נשא את בת פרעה, וזה לא מצא לכם גם כן בעיני הקדוש ברוך הוא, הוא נשא את בת פרעה. על כל פנים אומרת הגמרא, איך אתה אומר דבר כזה? הרי כתוב, ראית המקום אחרי כתוב, שהאדם לא ידור במקום רבו. לא ידעו במקום רבו, למה? כי לפעמים, אם האדם לא שם לב, אפילו שרבו אומר לו, תעשה ככה, הוא לא שומע בקולו, אז עדיף שלא יגור במקום רבו. אז אם אתה לא, אם האדם הזה מושמע לרבו, הוא מקבל את רבו עליו כמו אורים ותורים, אין לכן עמי, יגור במקום רבו, עד רבו, אתה יודע, כל מה שרבו יגיד לו, יעשה. אבל אדם כזה שעושה משחקים, הרב שלו אומר לו, מה שנוח לו, זה רבנו מנוח. הרב שלו, רבנו מנוח. מה נוח לו, הוא עושה. אם הרב שלו אמר לו דבר טוב, אז הוא עושה. אם הוא אומר דבר שזה קשה לעשות, תקום לפה, תקום, תבוא לשם, קשה, לא עושה, אז אל תגור במקום רבך. כן, ממשיכה הגמרא, אמר רב בונה בר יהודה, אמר רבי מנחם, אמר רב עמי, מאי דכתיב ועוזבי אדוני איכלו. זה המניח ספר תורה, כשהוא פתוח ויוצא... יש כאן אגב. אומרת הגמרא, על הפסוק, ועוזבי השם יכלו, מה זה לעזוב את השם? מה הכוונה לעזוב את השם? אומרת הגמרא, כאשר ספר תורה נמצא, זה כביכול, או ראית, פיקוד שווה, חלו, התורה זה כביכול, שמותיו של הקדוש ברוך הוא. אדם שעוזב את הספר תורה פתוח, פתאום מצלצל לו הטלפון, יוצא החוצה.
זה נקרא עוזב השם, חס ושם אחמד אצלנו, עוזבי השם יכלו. אז אסור לאדם בקריאת ספר תורה לצאת באמצע הקריאה לבחוץ. ומי מהסעה מחכה? הסעה מחכה שיחכה, זה בעיה. מה? זה בעיה. יפסידו מעבודה. באמצע... יפסידו מעבודה, אין. יצא לפני, מה אתה? איך לפני? הסעה, הוא מסתכל דרך הדלת, לא הגיע, לא הגיע. אז הוא אומר, אני אשמע לכמה פסוקים. לא, לא. זה לא בדיוק, לא, לא. זה לא בדיוק. למה? יצא בין גברה לגן, אני אמשיך לומר. מה זה גברה? אבל תיסע לו, מה? זה לאחר כך מדויק, זה לא שבת. האדם הוא לא... זה קריאה של פסוקים. האדם הוא לא... כמה בורש? הוא מחושב מראש, הוא לא צריך לצאת, אז מראש אל תיכנס, תצא החוצה, תעמוד בעזרה, תעמוד בחוצה. האדם חושב. אתה רוצה לשמוע ספר תורה עד שתגיע השעה. ברוך, השעה שלך יוצאת כמו עוד השעה, מה אתה אומר? ברוך, 63. מתי השעה שלך יוצאת לשם? אני? טוב, אחד, זה לא צריך להחכות לך. לי אין בעיה, לי, אני מדבר על מי שיש לו השעה. בסדר, לא עתידה, אתה עוד איפה. רבי ירוך. רבי ירוך. רבי ירוך. אומרת הגברה, רבי אבו, נפיק בין גברה לגברה. רבי אבו, אם היה לו איזה עשר או משהו והיה צריך לצאת, היה יוצא בין גברה לגברה, בין עולה לעולה, מחכה שיגיד, יסיים העולה את הקריאה שלו, אז אתה עושה משבריה. הוא יחכה, עשה טיסה. טיסה, אין מה לעשות. לא, מי יביא? אוכל, מי? אוכל, מה עם האוכל? שלום בית. הוא יביא, יחלה, אז מה עשית? עשה של החשש שלך לא טיסה, אל תדאג. אין חתן, אני מדבר על חתן, מדבר עליך, לא על ביי רב פפה, הסתפק רב פפה, שאל את הבני ישיבה, בין פסוקה לפסוקה מהו? בין פסוק לפסוק, האם אפשר לעשות? אמרת לי בין גברה לגברה זה בין עלייה לעלייה. אבל בין פסוק, הוא סיים פסוק, ועוד לא יתן את הפסוק הבא, האם יכול לצאת או לא? תיקו. מה תיקו? תיקו זה ספק, ספק. עכשיו באמת המפרשים שואלים, מה זה בין פסוקה לפסוקה? איך יכול להיות? מה זה, זה כדי נשימה, זה לי. מה זה בין פסוקה לפסוקה? כמו פתאום שאתה כוס מים, כוס קפה באמצע? מה? איך אפשר לצאת בין פסוק לפסוק? הרי מי על אשתה כבר יוצא, אתה שומע את הפסוק. רק כשהוא גולה, אבל זה צריך לפעול בדיוק בפסוק. רק כשהוא גולה. מה זה בין פסוק? הרי הוא אשום סיים, ידבר השם למשה לאמור, דבר. מיד נמשיך, הוא לא עוצר. דבר השם למשה לאמור. נו, סיים לאמור. יורש, סיים לאמור. אתה מיקי מה הוא שטס מהר. דבר, מה הבעיה? זהו, אתה עומד על הפה. איך יצא? מה? לא, הייתה מפיצה דרך. רגע, הוא קורא בתורה, הוא עומד בפתח, כן? מבפנים. ברח. מה? לא מבין, מה? הוא רק מעלים את הרגל וכבר מסיים את הפסוק הבא. לא, לא. הוא ממש צעד אחד ובחוץ, מה? אז הוא כבר בחוץ, יצא כבר. תעשו ניסוי, תעשו ניסוי. אבל זה עדיין, אבל זה עדיין ספר תורה פתוח. יש תירוץ פשוט, אה? אבל עדיין, זה ספר תורה פתוח, לא? לא, זו השאלה, אבל יש הפסק, כמו בין עולה לעולה, בין עולה לעולה, אפילו הספר תורה פתוח מותר. אבל סוגרים אותו. שאלה, שאלה. מותר, בין עולה לעולה, אפילו שזה פתוח מותר. בין עולה לעולה, אם הספר תורה פתוח מותר. מותר. כן, זה החידוש פה, אם לא, אז מה אמר אם מותר בין עולה לעולה לבין וככה סתם? כן, אם מעריכים למי שבא וכדומה, זה לא כבוד השאלה, זה פתוח סוגרים. אבל אתה ככה, כמו בין עולה, מי עולה מישהו אחר. ברור. זה כל האחד הזאת. עכשיו, מפורמים פירוש פשוט מאוד. איך רבי ברוך אמר את זה? עוד פעם. פעם בזמנה, תרג'ום. היו מתרגמים את הפסוקים. לא, גם תרג'ום, גם תרג'ום. מה? תרג'ום. קחו עם התורה. בדבר עכשיו. בדבר השם אל משה לאמור. אתה יכול להגיד. דבר. אמר לאמור יצא אמר. חטרי פולי זה לא היה ככה. חטרי פולי לא הייתי בארץ. על כל הפנים, התירוץ הפשוט ביותר זה תרגום. בזמן היו מתרגמים, אז היה אותו שיעור של אמירת הפסוק, היה שיעור גם כן, אין פסוק לפסוק. זה גמר שואלת, אז... מגיע לך כוס, זוג לא כוס. את התרגום לא עושים מתוך התורה, התרגום זה מתוך הספר. תימנים עושים את זה עד היום. כן, תימנים עושים את זה עד היום, נכון. מי מתרגמים, אני לא יודע, מי מבין את התרגום. מה עם עצמם? מי מבינים? מי, הזקנים? הזקנים שבעולם הבא. לא, לא, כולם קוראים שם את זה. תורגים, כן, אבל מי מבין? פעם היו קוראים את התרגום, לעמי הארץ היו בהם נשים או אנשים עמי הארץ. לא מבינים את התורה, לא מבינים לשון הארץ. רק ערבי. אז מתרגמים להם, אבל היום, מה זאת? אתה תורגם, אתה לא מבין רק לערבי. כן, רב ששת אומרת הגמרא מהדר הפה וגריס. אמר ענן בדידן, ואין הוא בדין הוא. אומרת הגמרא רב ששת, רב ששת בשעת קריאת התורה, היה מחזיר את פניו מהציבור והיה חוזר על תלמודו.
היה אומר, ענן ודידן, והנה בדיוק, כלומר, אני בשני והם בשלהם, הם עוסקים בקריאת התורה, ואני עוסק בתורה שלי, בלימוד התורה שלי. הפוסקים המפרשים אומרים שכמובן הוא שמע כבר קריאת התורה, יצא את החובה, הרב ששן, הוא היה במקום שקוראים שם קריאת התורה, הוא פרקדו כבר, הוא כבר שמע. הרד מה? הייתי אומר שכיוון שכולם עכשיו שם קריאת התורה, אז גם אתה צריך להקשיב, מה אתה עכשיו עוסק בדברים אחרים? אומר לו, עכשיו אני כבר קריאת התורה, מותר לצודד ולקרוא במשהו אחר. פוסקים קדום של ההלכה לא עושים את זה, כלומר ראו שהאדם רק בין עולה לעולה יכול ללמוד בלחש. אבל בשעת קריאת התורה לא ידבר ולא יקרא. כן, אומרת הגמרא, אמר רב הונא בר יהודה, אמר רבי עמי, לעולם ישלים אדם פרשתיו עם הציבור, שניים מקרא ואחד תרגום. ואפילו עטרות ודיבות, שכל מה שלים פרשתיו עם הציבור, מעריכים לו ימיו ושנותיו. אומרת הגמרא, אין שנאמר. אומרת הגמרא, אדם שרוצה סגולה, אה? 79 מספיק. אני? 120. אני 120 על התחשלו בכלל. כן, אומרת הגמרא, אדם שרוצה סגולה לאיכות ימים, ישנים, חס ושלום, למה? למה? לא רוצה את זה. הלו, הלו, לא שואלים אותך. אבל השבא היה אומר לנו, אלה שלא רוצים לסגולה, אדם הראשון, אדם הראשון, הגיע 930, התחרט שנתתם לשם. בצדק. התחרט בצדק. בצדק. למה? למה הוא נתן בכלל? אוקיי, אבל דוד יציא אותו. אבל למה? דוד יציא אותו. שמעו, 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 הרבה נשיבה היה אומר לך, יש הרבה אנשים, אתה מברך אותם בעריכות, יאמרו לך, אה, עזוב, שגם, מסתיקים אותך. אומר, הם לא יודעים עד כמה זה חשוב כל יום ויום שאדם נמצא כאן בעולם הזה. למה? דבר ראשון, הוא מקיים עוד מצוות. דבר שני, גם אם הוא חלש וקשה לו, זה עושה לו כפרת עוונות. בגיל 80 עושה עבירות. בגיל כזה כבר... איזה עבירות יכול לעשות? אדם... מה? בכל שהוא שומע, בכל שהוא רואה, בכל שהוא נועס, בכל שהוא הולך. אתה חצי מהזמן נמצא בן הולך. עוד שבת בבית חולים, חוגגים עליך בחילו שבת. מה אתה? איך שהוא הולך? איך שהוא הולך? יש, מה אתה מערבה בשר לחלב? היה מעשה, היה מעשה. אחד, לחכמי פורת יוסף. הראשונה, העתיקה. שהיה אדם אחד, היה אדם אחד, לא, זה היה סיפור דווקא מזמן, אני מבין לי שתי סיפורים. סיפור דווקא מזמן בדורות האחרונים. שבוע סיפור. היה אדם אחד... שבוע היה סיפור, באחד הערבי. אה, כן? אבל לא, אני שמעתי את זה הרבה זמן מהראש השיבה. שרופא ניתק אותו מה... אה, כן, סיפור הזה, אה, כן. אני לא שמעתי, לא שמעתי, לא שמעתי. איזה אחד שהרופא ניתק אותו מהמכשירי, אמר, חבל, סתם שורד. שמע, מה סתם, גם חבל על החשמל, חבל על כל הבעיות. ניתק אותו. אחר כך אותו אדם בא אליו ואמר לו, מה עשית לי? מה עשית את הדבר הזה? אם היה נשאר עוד כמה ימים ככה עם האיסורים והכלים שיהיה לו, היה נכנס ישר לגן עדן. האיסורים כיפרו לו על זה, עכשיו שהוא ניתק אותו באמצע, אז עדיין לא חיפר את הכל, אז הוא צריך עכשיו לעשות כל מיני חשבים. וזה מה שזה ניתק, היה ברצח. רצח גמור. רצח גמור, מה אומרת? אין מעצמין העיניו של המת. אין מעמצים. לא, לכם היה מקרה... של ילד בן 12, של רב מוכר פה. לא כל כך מוכר לאנשים פה, אבל לא משנה, ילד בן 12 היה קיבל, המוח שלו הלך, אבל הלב המשיך לעבוד. אבל במסור זה נתן לי שיעור לנתק את המכשירים. לנתק? כן. החיים לא יכולים. כן. יכול להיות, אתה יכול לשאול דבר. אז אתה מכיר את המדהים. שום פרט בעולם לא מצביק. מה אתה יודע? אבא שלו, אין דבר. שום פרט בעולם. מה אתה מכיר? אין דבר כזה. אבא שלי, אני במקרה, הבן שלי היה מתפלם את התקופה. היינו ממש מיטה ליד מיטה שבועיים. הילד שכב ככה במצב של... אין לו ידעו כל רגע צריך להיגמר. ואומר לי האבא, הרב, יאמר, הוא בעצמו רב. אומר לי הרב מזוז, ואמר לי לנתק את המכשירים כבר לפני שבועיים. ורק בגלל האימא שלו שלא ויתרה, אני רצה להישאר איתו, אני אשאיר אותו מכשיר, אבל ככה הוא אומר... ומה? אולי... הוא לא יודע בגלל אשתו, אשתו לא רצתה. ומה? מת. הוא מת, מה?
אולי בגלל שהוא עדיין לא בר מצווה אולי? לא, פתאום הסור. לא קשור, לא קשור. סור בשום פנים. אתה פוסק יותר מהפכות. שימא, אני דבר, אחר אני יודע. אבל הסור, בעיה. אין לך פשרה. יש בו רוח חיים אבל, מה זה אומר? אין פשרה, מה זה? יש בו רוח חיים. יש, אתה לא יודע, אתה לא משנה. אין פשרה, לא צריך לדעת. הוא חסר, הסור לא מלא. תשמע, קטעים. ככה, משהו. תשאל אותו, איזה? שורה אחרונה, בלי סיפור, אסור לנתק. נקודה, לא מעלתי מה עשית לך בכלל. כל יום שאדם חייצר לשמוח לזכות. אז אדם שרוצה לזכות האיכות ימים, שאומרת הגמרא, אדם שמשלים פרשיותיים עם הציבור, כל יום שישי יושב וקורא שניים מקרא ואחד תרגום על הפרשה, זוכה לאריכות ימים ושנים. כל יום שישי צריך רק הפנסיונרים. חוק כמוה, עוד מסתיים מהתפילה. תפילה אצלך לא יסתיים, אבל כל השבוע מסתיים בעמוד שבע. עכשיו מסתיים, אחרי שאתה מסיים את ההפטרה של שניים מקו אחד תלמוד. למה את זה ולא חוק לישראל? אה? גם. חוק לישראל זה לא שניים, אין לא, יש גם. לא, כן. אתה קורא, כל יום אחד היה חלק שלו, זה הכל סינה שבועי. אתה תקרא את זה בסינה שניים מקו אחד תלמוד. שניים מקו אחד תלמוד, כן. כן, ככה צריך לקרוא. לא הנביאים, רק התורה. תרגום, תרגום, מה זה פירוש? אני תעלייה, אני קורא 40 דקות. הרב יורם, כל יום שישי, שניים ככה תרגום, כל עוד שההקדמה של הדין שבניש מצליח, ששניים על זה, כל זה בעל פה. כל יום שישי, אין. לכל מי שבא, שניים ככה תרגום. זה כבר אומר את זה, סגולה לאיכות ימים ושנים, שאלו את החתם סופר, למה באמת, מה, הרי לא כתוב כאן שנאמר, אין שנאמר, למה מי שקורא שניים מקו אחד תרגום, והאחים אמרו שנותיו, למה האדם אומר, בוא אני עכשיו אקרא שניים מקו אחד תרגום, לפעמים יש כאלה שלוקח להם הרבה זמן, יש כאלה שאחד אמר לי שלוש שעות לוקח לו לפעמים איזה פרשת מחוברות, זה כן, תקודי, שלוש שעות הוא יושב. שניים מקו אחד תרגום, ככה, לגרוס. בטעמים כנראו כל. מה היה? בטעמים. בגדבר השם. אין לי זמן, אני עכשיו אפסיד יום עבודה בשביל זה, אבל אני אעזור בזמן הזה, אני יכול בזמן הזה הוא צריך ללכת לעבודה, יש לו כל מיני עסקים לעשות וכדומה. לא אני מבזבז מה עכשיו שניהם יקרא, אומרים לו, אל תדאג, יאריכו ימיך ושנותיך, תשלים את כל מה שהחזרת. הכל יאריכו לך, אין לך שום מה ידעו עם שום דבר. אז זה סגור יחות ימים. המגיד שהיה למרן הבית יוסף, על השולחן הערוך, הוא היה קורא שניהם יקרא, קורא קצת בזריזות. אמר לו, המגיד נגדל, אמר לו, מה אתה קורא כזה? תקרא בטעמים, תתבונן אם יש לך קושיות, תחדש חידושים בפרשה וזה. ראש ישיבה היה אומר, אומרים שהמרן הבית יוסף היה יותר חכם מהמגיד שלו. אמר לו, אני עושה בפסיקת הלכה, מה אני עכשיו יושב ויקרא שניים ויקרא בטעמים ויחדש חידושים? הייתי עכשיו, כל העולם הלא רואה שצריך לפסוק הלכה, צריך לקרוא את ה... כמו שצריך את הפוסקים וכדומה. אבל כל פנים, לקרוא בטעמים אפשר בזריזות, גם בטעמים אפשר לקרוא בזריזות. אבל גם מי שלא יכול בטעמים, לא חובה בטעמים. אפשר לקרוא כרגיל, לקרוא מילה במילה, וזה סגולה לאיכות ימים ושנים. והוא אומרת,
שאפילו פסוקים שבתרגום אין תוספת על המקרא, יש פסוקים שהתרגום ממש מוסיף מילה פה, מילה שם, יש פסוקים שאתה ממש, התרגום זה העתק מילוני של הפרשה, אפילו איך הגענו לזה, שניים מקרא ואחד תרגום. לא רק שיש, זה עבודה זרה. אה? התורן ודיבון, זה הרם של עבודה זרה. למה לא יהודה, דן, כל השבטים זה דיבון? נכון. מה למה דיבון? לא, הוא צודק. התורן ודיבון, מה שמיוחד, כלומר, אפילו פסוקים שאין בהם כל כך דברים חשובים, גם אותם צריך לתרגם אותם. התוספות מוסיפים, גם פסוקים כאלה של ראובן, שמעון, לוי ויהודה, גם כן, גם פסוקים כאלה. ואחר כך אותם תמנע גם. גם זה. לא, זה מה זה עניין אחר. כן, רב בלב, הרב בייה. יש תרגום, זה משהו אחר. מה זה אחר? אומר את הגמר, בוא נמשיך. רב בלב, הרב בייה סבר להשלומינו לפרשייתה דקולה שתה במעלה יומד דקיפורי. רב בלב, הרב בייה אמר, בשימה אני אקרא כל יום שישי, אני אשב ולמד מה שאני צריך. יום כיפור אמר, אני אעשה את כל הקופה בבת אחת. כל החמישה חומשי תורה, ככה, שניים מקרא ואחד תרגום, ומישהו אחד ישב, בלי לאכול, בלי לשתות כלום, יעשה את יום אחד. יום אחד, יישב כמה שעות טוב, כן, קרה מה, אני היה תלמיד כיסא רחמים, למה, כמה פרשיות יש? כל דקה חמש פסוקים. גן נעול, 53. נו, ממוצע כמה? ממוצע כמה פסוקים ממוצע? 100? נגיד. 5,000 פסוקים. בסדר, נו. צריך לצלחת 1,000 דקות. בסדר, כמה שעות? יש לך 6 שעות. 1,000 דקות. יום ארוך, יום ארוך. 1,000 דקות כבוד הרב. ושם בנצח... 16 שעות. למה 16 שעות? 18. אתה אמרת כל דקה 5 פסוקים. לא, זה לא 15,000, זה 15,000 כפול 3. 60, אה? לא. 15,000 כפול 3. בשעה? לא, הוא מדבר לך... 5 פעמים אני משלם את המעט הגומה בדקה. כן, גם שעה לפני. נכון, יש פעמים. נכון, יש פעמים. מה לא? אתה אומר, בסדר, בכל דקה, 5 פסוקים. שלם את המעט הגומה. כן, כן. נו, 5,000 פסוק. בסדר, גם שעה. כל דקה, 5,000. תקים מעט. צריך 1,000 דקות. נו, 16 שעות. 16 שעות. איפה? 16 שעות. איך 16 שעות? מה נראה, כל שעה? 60. 60. מה זה כפול 3? תן לי לגמור. גם אוקיי. בדקה אפשר 5 פסוקים, 2 מקרא ואחד תרגום. קורה כמה שעות, לא נגיד. סליחה? הוא עשה ממוצע של 100 בפרשה. זה כפול 3. לא, לא, לא. אני אמרו שזה לוקח 5 דקות. אולי יש 5,000 פסוקים בתורה. 5 שעות. 7 שעות, 8, מוכר באמצע. אתה תוכן לי שם את הכם. הוא נשאר את העשרים שעות. אבל זה כמו שם את הכם. כן, בסדר. אבל שאימא אומר, אני דקות. דרך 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 תוכן, תלב. אמרתי זה, פעם שם. עוד מעט ימי השורבים, נשארים שם שורבים, רק קוראים. לא. בשימה עושים את הלב. אין דבר, אני אין אוכל על לום. בשימה עושים את הלב. כמה תארים. הסבא מדוברת, אז אם אתה קורא את זה במהירות כזאת, יש כמה תארים. זאת אומרת, כמו שאני רוצה להגיד, שאתה, זאת אומרת, מחתית את המטרה של מה זה בא. יש כמה תארים לדבר. יש כמה תארים. יש תאר לפי הפשט. שכדי שאדם יכין לעצמו את הפרשה, כלומר, ידע את הפרשה, את התורה. וכיוון שיש כמה עניינים שלא לא מבוארים בתורה עצמה, אלא מבוארים תוספת בתרגום, אז לכן קוראים גם כן את התרגום. זה טעם אחד. אבל יש עוד טעם נוסף, מרן הבית יוסף כותב, שכיוון שזה תרגום, יש מעלה גדולה מאוד לפי הסוד, אז לכן גם כן ראוי לקרוא את התרגום. צריך לקרוא גם כן את התרגום. לכן הגמרא אמרה, שניים מקרא ואחד תרגום. ומזה הטעם מובן גם כן לפסוקים. שהתרגום חוזר עליהם, גם כן צריך לקרוא אותו, כדי שיהיה את התרגום בשלמות. יש מעלה בתרגום שהוא ניתן ברוח הקודש, לכן צריך לקרוא אותו. זה קשה תארי. כמובן שאדם צריך לקרוא מילה במילה, לא לבלוע מילה, לא התכוונתי לבלוע מילים. אדם שקשה לו לקרוא, יקרא לאט לאט, כמו שזמן שיש לו. לא ידאג על הזמן, למה? אמרנו, יש לו אריכות ימים ושנים, יוסיפו לו. לא ידאג. על כל פעם נסיים בזה מה שקראנו. רבי ברבי אז רצה בערב כיפור אחד לגמור את הכל, אמר כל יום שני אני אקרא, ושימה כל שבוע, ובת אחת אני אקרא את הכל. למה מעליום, למה תפס דווקא את ערב כיפור? פרשים אומרים כדי להוסיף לעוד זכויות ליום הדין. לכן אמר, את המצווה הזאת אני אקח איתי גם כדי ערב כיפור. אבל מה עם המצווה שצריך לטחון כל היום? רגע, רגע, עכשיו הגמרא מקשה עליו. אז הוא רצה לעשות ככה. הוא רצה לעשות ככה. הוא אומר, כמה עם כיפור ברוך.
תקשיבו, הוא רצה לעשות ככה, מיד הקשה לו החכם, תנא לחיה ברא מנפתי כתיב, ואין אתם את נפשותיכם ותשעה לחודש בערב. וכי בתשעה מתענין, ולא בעשרה מתענין, כל האוכל ושותה בתשיעי, מעלה עליו הכתוב כאילו מתענה תשיעי והעשירי. אומרת הגמרא לו, איך אתה עושה ככה? כתוב בתורה, ואין אתם את נפשותיכם בתשעה לחודש בערב. הגמרא אומרת, מה זה בתשעה לחודש? בתשעה מתענין? אנחנו יודעים כיפור זה בעשירי בתשרי, אז מה זה בתשעה? לא, אלא אם אתה אוכל בתשיעי ואתה מכין את עצמך לעשירי על ידי האכילה והשתייה, מעלה עליך, כתוב כאילו התענית את תשיעי ועשירי. אז לכן אין לך פרי לעשות לקרוא, אתה צריך עכשיו לאכול כמה שיותר, אז מה אתה עכשיו יושב וקורא? אמר, טוב, סבר להקדומין הוא, כלומר הוא חשב להקדים את זה, מה הכוונה? לא להיות פרשה פרשה עם הציבור, אלא בשבת אחת לעשות כמה פרשיות, שלא יהיה לו כל שבוע ככה עול על הראש. אמר לו, גם זה לא טוב, אמר לי, הוא סבת תנינה, הוא בלבד שלא יקדים ושלא יהיה אחר. אגב לא יהיה אחר? לא יהיה אחר, אלא יהיה ביחד עם הציבור. הלכה נפסק שאדם שרוצה קצת להקדים, יכול, כלומר זה הזמן הנכון. מנחה של שבת, לדוגמה עכשיו פרשת בו, במנחה בשבת אנחנו קוראים פרשת בשלח, אז מי מנחה של שבת? האדם יכול כבר להתחיל פרשת בשלח של השבת הבאה עד הזמן של השבת הבאה. אבל הזמן הראוי ביותר, כמו שאמרנו, זה ביום שישי אחר התפילה, ככה האדם לא ישכח אף פעם. זאת אומרת, בחלקים. בחלקים, כן, יש כאלה, הגרה ככה היה עושה בחלקים, בשביל שישי רביעי. כן, ככה היה עושה. כמו שאמרתי, שרוצה לקנות כרטיסי הגרלה אחרי השביעי יכול לקנות, אצלי כאן. מה הוא רוצה? חויב לגמרי. חויב, הנה, הוא מחויב. אני לא אמרתי מחויב, מי שרוצה, יכול לקנות. בואו חזרי לעולם ונחשי עומד. אתה רוצה לראות את זה מנוחה, תעשה את זה. בואו נעשה כאן כאן מנוחה, תעשה את זה. תביא חזרי לעולם ונחשי עומד. אולי נעשה מנוחה לפני הקדיש. ויחד מכל ביתו ויחד מזה ושחמת כל בשל העולם. ציון בן צרה לבית ארם. שלום בן רחל לבית חדד. ארון דייסק בן עשר לבית פרמנדז. רות בן דינה חיה לבית פרמנדז. רוח המועד תלכם לגן עליון. כל בנות ישראל. בן ציון בר ציטה לבית ציון. מורד מרדכי, מורד מרדכי בן שרה. רוח בן זית, נחם מגעד העליון. דוד בן זנה.